טיפ מפוחית חשוב בשביל לשמור את המפוחית נעימה לנגינה הרבה זמן ועם ריח טוב, זה באמת לצחצח שיניים לפני שאתם מנגנים. וגם אם אין באזור מברשת שיניים, אז אתם יכולים לפחות לשטוף את הפה או לשתות מים. ושימו לב שזה חשוב בעיקר אחרי שמן הסתם אכלתם או שתיתם קפה, זה פשוט ישאיר את המפוחית יותר נעימה ובלי ריחות לא נעימים להרבה יותר זמן. ואפילו יותר מזה, אתם תראו שלפעמים כשאנחנו מנגנים אחרי אוכל, אז רסיסים קטנטנים, שברירים של אוכל, נוטים להיתקע בחלק מהעלים, וזה עלול לגרום לתו תקוע או לתו שמזייף. ואם אנחנו כן מקפידים על הניקיון של הפה לפני, אתם פשוט תימנעו מהדבר הזה והמפוחית שלכם תחזיק הרבה יותר זמן. תענו, יאללה ביי.